אז מה קורה חברים? כאן עידן קלאשר, והיום אנחנו בעוד סרטון. אז היום יום חמישי ושעה עוד מעט 10 בלילה. אז אני, כמו שהבטחתי, או אני חושב שהבטחתי, אני די בטוח, שאני אעלה סרטונים כל יום. אז אני הבטחתי וצריך גם לקיים, אז אוקיי. כן, אני שכחתי איזה משהו. לא משנה, לא שכחתי משהו. אז אנחנו עומדים לשחק במכה סקיילנד 1, שזה, אנחנו נעשה סורווייבל של פשוט על סקיילנד כזה, על האוויר. זה סורווייבל, אוקיי? אז זה פרק 1. יש פה את זה שם, לא יודע מה זה, אני גם לא רוצה לדעת. אוקיי, נחפור את זה. יש, הדיר את הראשון שלנו. נשמור אותו. וואו, נראה שם זה הנדר. ואני מניח שיש גם אנד. שם אני לא רוצה ליפול. אוקיי. צ'סט, לא ראיתי אותה. איך לא ראיתי אותה? אני לא יודע. צ'סט. זה הביא לנו. זה כיף. ספאון שיפ. אוקיי. כן, אז בוא נתחיל. לחצוב עץ. רגע. כן. את זה נשים עלינו. אני אחצוב את הטבע. לא רוצה שהיא תהיה פה. אני חושב שאני קודם הכין פיקקס ואחרי זה שוול. וואו, איפה שמו את העץ? לא אמיתיים. כאן הם שמו עץ על הקצה של המקום. ואני אנסה שהוא לא ייפול. שלי. אוקיי, יאללה, עץ. בא לי עץ. אופס. אוקיי. יש עוד? שאני לא רואה שיש לי עץ. אוקיי. בוא נכין עכשיו את כל הדברים. אני אכין 8. לא אכלתי קרפטינג טייבל. אוקיי. בוא נכין פיקקס 1. אני שנייה חוזר עליכם, אני רוצה לעשות איזה משהו. אוקיי, חזרתי. כן. בוא נחצור עכשיו קובלסטון. יש פה מערה, אני רואה פה. בוא ניקח את זה. קול. סטון. 2, 3. בואו פשוט ניקח קובלסטון אקראי במקום. למה יש פה צ'סט? מה יש בתוכה? 8 דיימונדס. וואי. לא, אתם עמידים עכשיו. מה זה? איירון ולאפיס. אוקיי, למה אני עושה?
אוקיי. רגע. יש לי לבה, נכון? שיט, אין לי מספיק לבה. צריך עוד לבה בקט בשביל Enchanted Table. איזה באסה. אוקיי, רגע, למה אני על זה? אוקיי. אז אני חייטורצ'י. תרצ'ץ' פה את המקום. לא רואה פה כלום. את התיבה היפה הזאת אני רואה פה. הללויה, הללויה. אוקיי. אני חושב שיש עוד איזה דברים. נחצוב טיפה למטה. צה"ל ממשיך לבדוק אם כלי הטייס הבלתי מאויש שיורד בערב על ידי סוללת טילי פטריוט ברמת הגולן נשלח על ידי גורם רוסי או סורי. מוסיף פרטים כתבנו לענייני צבא אור הלל. קצת לפני השעה 8 בערב, יחידת הבקרה האווירית של חיל האוויר במירון הבחינה כלי מאויש שמגיע מסוריה לכיוון רמת הגולן באזור תל פארס. היה בעבודה לסוללת הפטריוט שיושבת באזור צפת לשגר לפחות טיל אחד בירך לרעמלה. ככל הנראה בוצע יירוט מעל שמי רמת הגולן. הבום נשמע היטב בכל הצפון, גם של השיגור וגם של היירוט. כעת בוחנים חיל האוויר האם מדובר במל"ט רוסי שחדר מסוריה בטעות כפי שנעשה כמה פעמים בשנה האחרונה, או שמדובר במל"ט סורי שחדר בכוונה, כאשר כמובן לפנות בוקר מיוחסת תקיפה לחיל האוויר הישראלי דמשק נגד משלוח רקטות איראני לחיזבאללה. בכל מקרה בכל האירועים אין דיבורים על נפגעים. חבר משרד החוץ האמריקני מרק טונר התייחס לפני זמן קצר לתקיפה בסוריה לפנות בוקר המיוחסת לישראל ואמר כפעולותיה של ישראל כשהיא מזהה איום ביטחוני לגיטימיות. Israel has its own security concerns and legitimate security concerns. So in no way, shape, or form when I suggest that this is only complicating the situation. I think they're justified. לישראל יש את הדרישות הביטחוניות הלגיטימיות שלה, בשום צורה אני לא ארמוז שזה מסבך את המצב, זה מוצדק, שהם פועלים כשהם רואים איום ביטחוני. כך טונר במסיבת עיתונאים שהביא קשר דסק החוץ יונתן אבולט. נדחתה בשעה סגירת הקלפיות בבחירות לראשות מפלגת הבית היהודי והן ייסגרו בשעה 11 עם הפרטים כתבנו הפוליטי ספי עובדיה. הקלפיות בבחירות לראשות הבית היהודי יישארו פתוחות עד השעה 11. למרות היו להימהל כעת, גם במפלגה הסבירו שבשל תקלות המערכת והמחושבת באחוזי הצבעה נמוכים כאמור לדחות את פעילות הקלפיות. גם יותר היום השר בנט שחרר הודעה מוקלטת לצה"ל ובקרה להם להצביע ולא להעניש אותו על פעילות שעשה או עשה במהלך התקנה. כבר 8 דקות. הוא המורה למכון מיכאל פליט תוכנית הריאליטי רוקדים עם כוכבים שנעצר בחשד לעבירות מין בכמה מתלמידותיו, כך הותר בערב לפרסום. מוסיף פרטים כתבנו סמי עבד אל חמיד. בבקשת חדשות 10 הותר הערב לפרסום את שמו של נפגע 31 מדריך ריקודים שהשתתף בעבר בתוכנית הריאליטי רוקדים עם כוכבים. היא חשוד במעשים מגונים ואונס של כמה נערות קטינות שלמדו אצלו. תיקון נעצר היום לאחר שנחשף אמש בחדשות 10 התעניין להגשת התלונות נגדו. מהחקירה עולה שקקון הודה בחלק מהחשדות שמיוחסות לו. סנגורו אסי סגל אמר שמרשו כפה בחשדות נגדו והודיע שהוא מוכן לעבור בדיקת פוליגרף. מזג האוויר הקלה בחום לקראת שרב בימים הקרובים, התחזית מיד. בחסות קל, כרטיסי אשראי לישראל, המציעה הלוואה מיידית. להלוואה ייכנסו לאתר קל, לאפליקציה או חייגו כוכבית 3338 בהתאם לתנאי החברה. לילה קריר ברוב אזורי הארץ, מחר יהיה נאה, תחול ירידה קלה נוספת והטמפרטורות בעיקר בהרים ובמזרח הארץ והן תהיינה רגילות לעונה. יום ראשון התחממות. בחסות קל, כרטיסי אשראי לישראל, המציעה הלוואה מיידית. להלוואה ייכנסו לאתר קל, לאפליקציה או חייגו כוכבית 3338 בהתאם לתנאי החברה. אוקיי, יש לנו כמה דברים לעשות. במובן שנקח את זה. וואי. איך שכחתי.
זה. לאן? טוב, לא משנה. לא משנה. נגמר הפרק. מקווה שנהנתם, נתראה בפרק הבא של סקיילנד, ויאללה ביי.